שלום. אתם יודעים מהו התיקון הגדול ביותר לחטא המרגלים? שתפתחו את הלב שלכם לאהבת השם יתברך. זהו. שתדעו שהשם אוהב אתכם. אוהב אתכם אהבת עולם. ממש כך. זה מה שעם ישראל לא הבין בחטא המרגלים. לא הבין כמה השם אוהב אותו. הוא רואה את הפירות הענקיים האלה של ארץ ישראל, והוא אומר, מה, זה פירות משונים. אחי, זה הפירות הכי גדולים בשבילך, הכי מתוקים בשבילך. הם רואים את הענקים מתים בארץ ישראל, קוברים אותם, הם אומרים, וואו, זה ארץ יכולה להתיישביה. בשבילך, תפתח את הלב, תפתח את העיניים, ובשבילך, השם מסלק לך מפה את כל ה... את כל הרעים, את כל מי שלא צריך להיות פה, לטובתך, לטובתך. הם לא הכילו כמה השם אוהב אותם, ממש לא הכילו. ואנחנו היום בדור צריכים לדעת, ארץ ישראל היא ארץ חמדה, טובה, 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 טובה. למה? כי השם טוב, השם לכל, ורחמיו על כל מעשיו, רחבה, ארץ מבורכת, הכי מבורכת שיש. ויש לי סיפור קטן על זה. סיפרו לי פעם קבוצת בחורים שהם מטפחים את העצים שנמצאים ליד עיר דוד, שם בעמק, ליד חומות ירושלים. עצי זית עתיקים, בני מאות אולי אלפי שנים, שאף אחד לא השקע אותם, אף אחד לא טיפח אותם, ובוודאי לא נתנו זיתים, רק יש גזע וענפים ועלים כאלה עתיקים. ושנים הם סתם לגישות. והם התחילו לטפח אותם, והם התייעצו עם כל מיני מומחים. אמרו להם, תראו לכם עצים שהיו כל כך הרבה שנים בלי טיפול, בלי השקיה, הם לא יכולים לשרוד, הם לא יכולים לתת פירות. אם ייתנו פירות, זה בקושי אפשר לאכול אותם. והם אומרים, אחרי כמה שנים של טיפול, הם התחילים לתת פירות, ממש פירות טעימים, אפשר לאכול אותם. אבל עוברת עוד שנה ועוד שנה, והעצים האלה נותנים פירות ענקיים, טעימים, אין כמותם בכל הארץ. הם באו למכון הוולקני, אלה שהם מומחים בגידול, לא יכול להיות דבר כזה. אין דבר כזה, עצים כאלה בקושי נותנים פירות, תגיד תודה שנותנים פירות, פירות כאלה זה לא יכול להיות, כמו תמרים כל אחד. זה ארץ ישראל, מחכה עם פירותיה הטובים, הנפלאים. הכי טובים שיש. גנזה אותם בתוכם במשך אלפי שנים. ועכשיו השפע מתחיל להגיע. ואתם יודעים מה? זה לא הסוף. השפע שעתיד להגיע הוא הרבה יותר גדול. אבל לאט לאט מכינים אותנו לקבל את האור הגדול, את השפע. כך כתוב במדרש, כי ישב בחושך השם אור לי. השם לא מביא את כל האור בבת אחת. כמו בבוקר, יש לך עלות השחר, אחרי 70 דקות בערך, יש נצח חמה, זה אור כזה נצנוץ קטן. אחר כך החמה יותר זורחת, אבל עדיין ככה אור, אורה, לא מחמם כל כך. ולאט לאט, ככל שהשמש עולה, יותר מחממת, יותר מהירה, יותר מצמיחה את הפירות. כך גאולתם של ישראל. אלוקינו אוהב את כל השפע בבת אחת. אנחנו זוכים קצת שפע. חכו, חכו. עוד תקבלו שפע כזה גדול, שתגידו, ריבונו של עולם, תודה, תודה אבא. וכל הברכה הזאת תמלא אותנו אהבת השם גדולה. חזקו ואימצו. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.